פרק ל"ו: ויוסף אליהו ויאמר, קטר לי זער ואחבקה, כי עוד לאלוה מילים, אשא דעי למרחוק, ולפועלי אתן צדק, כי אמנם לא שקר מילי, פנים דעות עמך. הן אל כביר ולא ימאס, כביר כוח לב. לא יחיה רשע, ומשפט עניים ייתן. לא יגרע מצדיק עיניו, ואת מלכים לכיסא, ויושיבם לנצח, ויגבהו. ואם אסורים בזיקים, יילכדון בחבלי עוני. ויגד להם פועלם ופשעיהם כי יתגברו, ויגל אוזנם למוסר, ויאמר כי ישובון מאבן. אם ישמעו ויעבודו, יחלו ימיהם בטוב ושניהם בנעימים, ואם לא ישמעו, בשלח יעבורו, ויגבעו בבלי דעת. וחנפי לב ישימו אף, לא ישבעו כי אסרם, תמות בנוער נפשם, וחייתם בקדשים. יחלץ עני ועוניו, ויגל בלחץ אוזנם, ואף הסיתך מפיצר, רחב לא מוצק תחתיה, ונחת שולחנך מה לדשן, ודין רשע מלאת, דין ומשפט יתמוכו, כי חמה פן יסיתך וספק, ורוב כופר אל יתקה. היערוך שועך לא בצר, וכל מאמצי כוח, אל תשאף הלילה לעלות עמים תחתם. הישמר אל תפן אל אבן, כי על זה בחרת מעוני. הן אל יסגיב בכוחו, מי חמוהו מורה? מי פקד עליו דרכו, ומי אמר פעלת עוולה? זכור כי תסגיב פועלו, אשר שוררו אנשים, כל אדם חזובו, אנוש יביט מרחוק. הן אל סגי ולא נדע, מספר שניו ולא חקר, כי יגרע נטפי מים, יזוקו מטר לעדו, אשר יזלו שחקים, ירעפו עלי אדם רב, אף אם יבין מפרסי אב, תשועות סוכתו, הן פרס עליו אורו, ושורשי הים כיסה, כי בם ידין עמים, ייתן אוכל למחביר, על כפיים כיסא אור, ויצב עליה ומפגיע, יגיד עליו רעו, מקנה אף על עולה.